אהלן, אנחנו בעוד שיעור. בשיעור הזה אנחנו היכרות עם AI מחוץ ל-ChatGPT. הרי ChatGPT אמרנו זה בעצם סך הכל פלטפורמה קטנה בתוך כל ה-AI שזה עצום, ממש עצום, ואיך העולם משתנה סביבנו. אז קודם כל אנחנו נלמד ש-AI זה לא רק דיבורים וכתיבת טקסטים, זה בעצם טכנולוגיה שמשפיעה על כל התחום בחיים שלנו, והיום אנחנו נתחיל להבין איך, אוקיי? אז קודם כל כמה דוגמאות שכבר תחומים היום שה-AI כבר שינה. אז תחבורה, יש רכבים אוטונומיים, יש טסלה ויימו, אוקיי, בניהול אוקיי. אז מה זה בעצם טסלה? טסלה כולם מכירים את הרכב טסלה, את אילון מאסק והכל. עכשיו טסלה, יש לה דבר כזה שנקרא FSD, זה Full Safe Driving, אוקיי? זה אומר שהיא יכולה לנסוע בכוחות עצמה לבד. זה כבר קורה, ויש לכם בסרטון הבא, אני אראה לכם בדיוק איך זה קורה. עכשיו, איך זה קורה? בעצם לוקחים את כל המקרי קצה שדיברתי איתכם אז בשיעורים הקודמים. דוגמה, הם לוקחים, אוספים נתונים ממלא מכוניות שיש, אלפי ומיליוני מכוניות שיש של טסלה, הם מחשבים את הנתונים, מכונית באה מפה, יש להם מצלמות, אוקיי? היא מחשבת את הנתונים, מצלמה מגיעה, מכונית מגיעה מפה, הולך רגל פה, הולך זה, מהירות 40 קמ"ש, 80 קמ"ש, יש לך רמזור, יש לך פה כל כך הרבה נתונים, רמזורים וכאלה, וככה היא גורמת, ויש לה מצלמה, היא גורמת, הרכב נוסע באופן אוטומטי. עכשיו זה AI, למה זה AI? כי AI זה בעצם אינטליגנציה, נכון? אינטליגנציה, עכשיו, אם היא מקבלת מלא מקרה בוחן, זה נקרא מקרה בוחן, והיא לומדת כל כך הרבה מקרים, בסופו של דבר היא תדע להיות מטורפת בעצמה. למה? כי היא למדה כל כך הרבה מקרים, והיא יודעת מה ההשלכות של כל דבר. היא יודעת, אם מההתחלה היא רואה כדור, אז היא יודעת שיש מצב שילד יבוא. עכשיו, בהתחלה היא לא יודעת את זה, אבל אחרי שלוקחים מקרה אחד ועוד מקרה ועוד מקרה, היא כבר לבד תבין שברגע שיש כדור, יש סיכוי שיש שלד, אז היא תאט את הנסיעה שלה. או אם יש רמזור אדום, היא תעצור. למה? כי היא הבינה את זה, לאט לאט. אז ויימו זה כבר חברה שפועלת, זה של גוגל, זה מכוניות אוטונומיות שכבר עובדות בארצות הברית, אוקיי? ממש, בלי נהג, בלי כלום. טסלה, אתה צריך להיות עם נהג, זה ממש הולך להיות מאושר בקרוב, יהיה לך נהג בהגה, היום יש נהג בהגה ואתה לא צריך לעשות כלום, ממש צריכה לקבל בחודש, חודשיים הקרובים אישור גם בלי נהג, ויש לנו גם ניהול תנועה חכם בערים גדולות, זאת אומרת כמו היום, אתם רואים רמזורים, אז בעצם ה-AI רואה שאם אין עכשיו מכוניות, אין הולכי רגל, או אין מכוניות, אין טעם שהרמזור פה יהיה אדום, אפשר להביא לצומת השנייה. עכשיו, אם אנחנו בעצם מנהלים ככה את כל העיר, אז אין טעם שיהיה פקקים, כי הרמזורים לומדים את כל התנועות של כל הכבישים, של כל המכוניות. הם מבינים שאם פה יש אדום, ופה הרכבים אין רכבים, אז אין טעם שבצומת השנייה ממול, שיש ירוק, שיש מלא רכבים, יהיה אדום. אז הם עושים ירוק, אוקיי? עכשיו, רפואה, זיהוי מחלות מוקדם יותר מרופאים. למה? סריקות, MRI, CT, למה? כי יש להם מלא מקרה בוחן של מחלות קודמות, אז הם יודעים שאם יש לי עכשיו חס וחלילה פצע פה, אז אומרים, רגע, יש לך פצע פה, קרה זה מיליון אנשים, הסיכוי שאין לך עכשיו איזה משהו פה, זה יותר גדול. אז עכשיו, זה מה שקורה. אז זה מזהה מחלות. פיתוח תרופות מהיר יותר. יש לך כל מיני חברות כמו DeepMind, מי שמכיר. זה חברה שמפתחת תרופות, אוקיי? אז כל זה דברים שכבר קורים, זה לא דברים בעלמא, זה דברים שהיום קורים. עכשיו, עיצוב וקריאייטיב, יצירת תמונות, לוגוים, עיצובים, אנחנו בשיעורים הבאים אנחנו גם נדבר רק על עיצוב תמונות. יש לנו היום יצירות תמונות לבד, שאתם לא יודעים להבדיל בין תמונה אמיתית ללא, זה מסוכן, זה מפחיד. למה יש לזה סכנות, שאנחנו נדבר על זה בהמשך. כמו שקרה לא מזמן, ממש השבוע, שילדים נכנסו ולקחו תמונות של מישהי מהכיתה שלהם, ועשו את זה ב-AI, ועשו את זה תמונות פורנוגרפיות. זה הזיה. עכשיו, זה לא אמיתי, אבל אנשים לא יודעים שזה לא אמיתי, מרוב שהיום AI מטורף. אז לוגוים, עיצובים, כלים, מידג'ורני, דלי, אתם תראו, חינוך, עזרי למידה אישיים, יש כל מיני אתרים, התאמת חומר לימוד לפי רמת התלמיד, כל זה דברים שכבר הם שינו, הכל השתנה, אם אתם לא תהיו, אתם פשוט תישארו מאחור. עסקים, ניתוח דאטה חכם. עכשיו, אני יודע שאם הלקוח עכשיו נשאר 5 דקות בחנות, או לקוח שנשאר 7 דקות, הלקוח ב7 דקות כנראה יקנה. אז כל הדברים האלה מנתחים את ההתנהגות, וכל הדברים האלה גורמים על הדאטה שלך, על המידע, שהיום הדבר הכי חשוב זה דאטה, אוקיי? תדעו באופן כללי, אם יש לך מוצר כלשהו, אפליקציה שהיא בחינם, כנראה שאתה המוצר. למה אתה המוצר? כי המידע שהם אוספים עליך, הם מוכרים אותו. המידע היום זה הדבר הכי חשוב שיש. אז ככל שיש לך יותר דאטה, ויש לך יותר מקרה בוחן שאמרנו, אז ברגע שיודעים יותר על דברים שקורים, אז ככה אפשר לשפר את זה בהמשך. כתיבת תוכן שיווקי, כמו שראינו, באופן אוטומטי. לא צריכים היום את כל מה שהיה פעם. עיתונאים, לא, כנראה שלא יצטרך. אז בואו תראו דוגמה איך המכונית של טסלה נוסעת, אם אני צריך להפעיל אותה. רגע.
רגע. בואו נעשה, עכשיו אתם תראו. תראו, לבד, הוא קולט את המצלמות שלו שיש לו רכבים, עכשיו הוא למד את זה, עכשיו תראו, זה תנאי נסיעה מאוד קשים, הוא מציע עקיפה תוך כדי גשם הערפל, אנשים לא יודעים לעשות את זה היום גם בלי זה, תראו איזה מטורף. מכוניות אוטונומיות, כל זה AI, למה? כי ה-AI למד את ההתנהגות של הכביש ושל כל הרכבים, של כל הנהגים, הוא ידע לעשות את זה. כמובן שאני בספק שה-AI ידע ללמוד לנסוע בבני ברק, אבל זה נושא אחר. אז בעברית פשוטה, אוקיי? חיסכון זמן, מה היתרונות של AI בעולם האמיתי? חיסכון זמן, פחות טעויות אנוש, נגישות, טכנולוגיות שאנשים רגילים יכולים להשתמש בהן, קידום תחומים שפעם היו תקועים כמו רפואה וחינוך, היום כל זה, יש לנו עזרים מטורפים. עכשיו, יש לנו מנגד אתגרים וסכנות שדיברנו עליהם מקודם. קודם כל אבטלה, יש מקצועות שנעלמים, נכון, נהגי מוניות, יכול להיות שהם ייעלמו, אבל מה קרה? אז יש נהגי מוניות שכן ייעלמו, אז מה הם יעשו? יכול להיות שהם יקנו רכב אוטומטי, או רכב אוטומטי, שהוא יביא להם את הנסיעות, ובעזרת הרכב אוטומטי שעכשיו יעבוד בשבילם, הם יוכלו להתפנות לעשות דברים אחרים, אז זה לא בהכרח רע, כמו המהפכה התעשייתית שהייתה פעם, זה לא בהכרח רע, צריכים לדעת להתקדם, הקדמה. פרטיות, היה יודע עלינו הרבה מאוד, זה מאוד מסוכן. אתיקה, אם מותר למכונה להחליט החלטות על בני אדם, יש כל מיני אתגרים וסכנות שאנחנו צריכים להבין ולדעת, אוקיי? ושלוש מסקנות עיקריות. AI משפיע כמעט על כל תחום שאנחנו מכירים, אוקיי? יש ל-AI יתרונות העצומים, אבל גם אחריות שצריכים לזכור. ומי שילמד להשתמש ב-AI נכון, יהיה צעד אחד לפני כולם, וזה לא מאוחר, אנחנו רק בהתחלה. אם אתם לא תדעו להשתמש, אתם תהיו מאחור, וזה מסוכן שתישארו מאחור. ועד כאן החלק הזה של השיעור להיום, ונקווה שנהנתם.